and other democracies that respect human rights, while turning a blind eye to the world's greatest abusers of human rights, including the terrorist regime in Iran. The ICC fabricates outlandish charges against Israel, outrageously claiming that Jews living in their historic homeland constitutes a war crime. Ridiculous. Shame on them. And once again, America, thank you for standing up for justice and for standing up for truth. אזרחי ישראל, המדיניות שלנו מול משבר הקורונה מורכבת משני כללים. עוצרים את המחלה, משחררים את הכלכלה. אז הערב יש לי חדשות טובות בשבילכם, וגם חדשות פחות טובות. החדשות הטובות הן לגבי מצב הכלכלה שלנו. יש לנו סימנים ראשונים שהכלכלה שלנו מתחילה לחזור לעצמה. אני מבקש להראות קודם כל את הנתון הזה, זה נתון של נתונים של גוגל לגבי השהייה במקומות העבודה. נתונים של גוגל, זה עובד? בבקשה על הטבלה הזאת. אתם רואים שבתחילת המשבר אנחנו ברמה גבוהה, יורדים בחזרה כתוצאה מכל ההגבלות שעשינו ומסיבות אחרות, צונחים למטה לכמעט נחיתה של 80% ובהדרגה עולים. זה נתון אחד. עכשיו בואו נראה את הנתון השני, שהייה במקומות של קמעונאות ובילוי. ואתם רואים כאן שוב, לפני המשבר אנחנו נמצאים ברמה גבוהה, יורדים בחזרה ועולים, לא לגמרי, אבל עולים כמעט למקום שהיינו בו. אלה לא נתונים מדעיים. אנחנו רואים גם נתונים דומים, אבל לא מדויקים ומדעיים, בכרטיסי אשראי, בנתונים ראשוניים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. אתם רואים את זה במכוניות, בכבישים, אנשים בחנויות, בקניונים. ועם זאת, אני חייב להגיד שהבעיה עדיין לא נפתרה. המצוקה של האנשים שנפגעו מן המשבר, עסקים שנפגעו מן המשבר, עצמאים שנפגעו מן המשבר, זו מצוקה אמיתית, היא מדברת אל ליבנו, אנחנו לא חדלים מלטפל בזה. אנחנו נקטנו שורה של צעדים כדי להקל על המצוקה, וכדי להחזיר את המשק למסלול של יציבות, למסלול של צמיחה. אתם רואים חלק מהם במהירות, מענק ישיר של 500 שקל לכל ילד, קשיש, נכה, זה בעלות של 2.3 מיליארד שקל, מימון דמי אבטלה בסך של 15.5 מיליארד שקל, מענק לעסקים קטנים ובינוניים 5.2 מיליארד שקל, אשראי בערבות מדינה לעסקים בסך של 24 מיליארד שקל, פטור לעסקים מארנונה לשלושה חודשים 2.6 מיליארד שקל, מענק של 7,500 שקל לכל עובד שמחזירים אותו לעבודה בעלות של 5.5 מיליארד שקל, ועוד צעדים. שר האוצר ישראל כץ יציג מיד את ההחלטה ואת הביצוע על מענקים להמרצת החזרת התעסוקה למשק. הוא גם יודיע על פעולות סיוע חדשות לציבורים שונים. ובגדול, הערב אני יכול לומר, ואני חושב שכולנו משתבחים בזה, החדשות הטובות הן שכלכלת ישראל מתאוששת. עכשיו החדשות הפחות טובות. אני רוצה שתראו את שיעור ההדבקה שלנו. אתם רואים שאנחנו מתחילים בלי הדבקה. ובקו האדום אתם רואים את ההתחלה של הטיפוס. כשאנחנו היינו פה בסביבות 200 חולים ליום, ראינו את ההכפלה, ראינו את ההכפלה כל כמה ימים. ואנחנו החלטנו לנקוט בצעדים המקבילים פחות או יותר בזמן הזה. זה לא הספיק לעצור את העלייה החדה,
הגענו עד כ-800 חולים ביום. אבל כיוון שנקטנו בצעדות המקבילות, בצעדים המקבילים, התחלואה התחילה לרדת וירדה עד הנקודה הנמוכה שאתם רואים שם. כשהגענו למצב של כ-20 חולים ביום, ואפילו פחות מזה, פתחנו את הכלכלה, שחררנו את ההגבלות. ההגבלות הללו כמובן כללו גם את השיתוף הפעולה של הציבור בחבישת מסכות, בשמירת מרחק, בנטילת ידיים וכדומה. אנחנו שחררנו את ההגבלות על הכלכלה. אבל מה שקרה, שהתחלנו לעלות. אנחנו כבר עוברים את הקו המקווקו, כנראה, אתמול, בכ-220 שר הבריאות, אם אינני טועה. 230. כלומר, אנחנו נמצאים במקום שבה התחילה העלייה התלולה שהביאה אותנו לסכנה גדולה מאוד של חולים קשים ושל אנשים שנפטרים, אותם דברים שאנחנו רצינו למנוע ושמנענו ושקרו במדינות אחרות. העלייה היא לא כל כך תלולה כמו שהיא הייתה קודם לכן, אבל היא תלולה למדי. אנחנו כבר לא נמצאים במצב הזה של כמה בודדים או כמה עשרות, אנחנו כבר בכמה מאות, וזה מטפס במהירות. המרחק בין 200 כאן לשיא, מה שהיה כאן, הוא מרחק של 10 ימים. כלומר, אנחנו לא יכולים לתת למצב שנחזור בחזרה לגידול של טור גיאומטרי, משום שהטור הזה בסופו של דבר גורר אחריו אנשים שיהיו חולים, חולים קשים, ולצערנו גם אנשים שימותו. ולכן אנחנו חייבים לעצור את הגידול הזה בזמן. אם זה יימשך, נהיה חייבים להחזיר את ההגבלות, ואז ממילא גם כמובן הכלכלה תעצר. עכשיו, למה זה קורה? למה זה קורה? למה זה גודל בחזרה? קודם כל אמרתי לכם, הנגיף כאן. הנגיף לא מתחשב ברצונות שלנו, הוא לא מתחשב במאוויים שלנו, הוא לא מתחשב בכלכלה שלנו, לא מתחשב בשום דבר. הוא מתחשב רק בדבר אחד. האם מקפידים על הכללים או לא מקפידים על הכללים? ואנחנו לצערנו פחות הקפדנו על הכללים. אני אומר את זה באופן ישיר ובאופן ישר. כולנו פחות הקפדנו על הכללים. איך אמר אחד השרים? הצפיפות בחופים הייתה כל כך גדולה שאי אפשר היה להכניס ארטיק בין שני מתרחצים. והצפיפות בפאבים הייתה כל כך גדולה שלא יכולתם להכניס תחתית של בירה בין שני אנשים שהיו שם. עכשיו, אני מבין את הקושי. זה מאתגר את כולנו, זה מאתגר גם אותי. אני מבקש מכם לעשות את מה שאני מקפיד עליו ביתר שאת בימים האחרונים. אני מבקש מכם שתשמרו על ממי. ממי. מרחק, מסכה, ידיים. אני יודע שאף אחד לא רוצה להיות זה שמנג'ס, אז תגידו, ממי, תשמרו על ממי. אני כבר שומע את הבדיחות, אני רואה את הממים. רוצה להיות הממי של המדינה, אבל אני רציני לגמרי. המגפה משתוללת בעולם. 7 מיליון אנשים כבר נדבקו, למעלה מ-400,000 כבר מתו. יש עלייה מאוד תלולה בדרום אמריקה, בברזיל, שעם מנהיגה דיברתי לפני כמה ימים, בהודו, שעם המנהיג שלה דיברתי אתמול. עלייה תלולה מאוד. באזורנו גם כן. עליות תלולות מאוד מאוד. הנגיף לא מוותר. הוא רק מכבד את אלה שמכבדים את הכללים. ולכן אני יכול לומר שבזכות ההחלטות שקיבלנו בזמן, ובזכות שיתוף הפעולה שלכם, אזרחי ישראל, אנחנו מנענו את התפשטות המגפה בישראל. אני מבקש מכם לחזור ולשמור על הכללים. אם נשמור על הכללים, הם ישמרו עלינו, נוכל להמשיך לפתוח את הכלכלה שלנו, את התרבות שלנו, להחזיר את החיים שלנו כמעט, כמעט, למה שהיה קודם, בשגרת הקורונה, עד שבעזרת השם, נמצא את החיסון. ובעזרת השם, אם נחזור ונעבוד יחד בערבות הדדית, אנחנו נתגבר על המחלה. שר האוצר, בבקשה.
ערב טוב. כמו ששמעתם מראש הממשלה בסקירה ובשקפים, יש התפתחויות חיוביות במשק, גם בתחום האשראי וגם בתחום התעסוקה. ואנחנו נמשיך לקבל את ההחלטות ולוודא את ביצוע ההחלטות כדי להמשיך את אותה המגמה. הדבר הראשון שעשיתי עם כניסתי לתפקידי, לא מכבר, זה לקחת את אותם החלטות שהתקבלו תוך כדי המשבר, שראש הממשלה הוביל גם את ההחלטות הכלכליות, בסך כ-80 מיליארד שקלים במענקים ובאשראי, ולוודא את הביצוע של אותן ההחלטות. ואני שמח שבפעילות המשותפת אנחנו מובילים מגמה של שיפור שנובע גם מאותן ההחלטות ומביצוע. אנחנו עומדים כרגע בכ-50% ביצוע של ההחלטות התקציביות, והשאיפה היא להעלות את הביצוע כלפי מעלה. הדבר הראשון שנדרשתי לקבל בו החלטה, אחרי תיאום, התייעצות עם ראש הממשלה כמובן, זה נושא תמרוץ המעסיקים כדי להחזיר עובדים למשק. אנחנו התחלנו במצב נוראי של כ1,200,000 כמעט בלתי מועסקים וכ1,000,000 מובטלים ולא מועסקים עם כניסתי לתפקיד, ואחרי הרבה פגישות עם קבוצות וציבורים והתייעצויות, ההחלטה שהתקבלה הייתה ללכת למהלך הפשוט ביותר, לתת מענק ישיר למי שמחזיר עובדים לעבודה, אם הוא מעסיק קטן ויש הרבה כאלה, אם הוא מעסיק גדול, אם הוא בתחום אחד ואם זה בתחום אחר. והדבר הלא פחות חשוב, לוודא ביצוע מיידי של ההחלטה, על מנת שלא יהיה פער בין ההחלטות לביצוע כמו שהיה בחלק מהדברים קודם לכן. וההחלטה הייתה לתת מענק של 7,500 שקלים על כל עובד חדש שייכנס מראשון לשישי. אחרי מחשבה והתייעצות החלטנו גם לשפות את מי שצירף עובדים כבר בחודש מאי, ואפילו אלה שבהנחיית הממשלה פתחו את החנויות, חנויות הרחוב ודברים אחרים, כבר בחודש אפריל. נקבעה תקרה של 3,300 ש"ח כדי שגם משרות חלקיות ייהנו מהתמריץ הזה והמוטיבציה של המעביד להחזיר אותם לעבודה, אבל לא להוריד את זה נמוך מדי על מנת לא לרסק וליצור פתח למניפולציות. התפקיד שלי היה לקבל החלטות. עכשיו נכון, הבאתי את זה לממשלה ובגיבוי ראש הממשלה, זה עבר כמעט פה אחד, נדמה לי נמנע אחד, והבאנו את זה לכנסת. וזו הייתה בעצם הפעם הראשונה שבמקום תקנות שעת חירום מביאים חקיקה לכנסת, אבל החוק הוא חוק חירום. ואני עמדתי על זה שעיקרי המתווה של החוק כפי שהוא הוגש יאושרו, וזה מה שקרה. קרה, כל המתווה אושר, כמובן שהסכמתי להוסיף דברים שמעבר למתווה, לפי שיקול דעת חברי הכנסת, אני חושב שנוצר חוק טוב. ועדת הכספים אישרה כמעט פה אחד את ההחלטה, וביום שני זה יגיע לתמיכה רחבה מאוד לאישור סופי בכנסת. קיבלנו ביחד עם ראש הממשלה מספר החלטות כדי להקל על ציבורים. אחת שפרסמנו זה להוסיף חודש של חל"ת לכלל העובדים, להוציא את תקופת הסגר מחוץ לחישוב ולתת להם עוד חודש לאלה שלא הצליחו עוד לחזור לשוק העבודה שאותו אנחנו ממריצים. והיום אני מבשר על שני צעדים נוספים וחשובים. הדבר הראשון, אותם עובדים בני 67 ומעלה שלא חזרו עדיין לעבודתם ועבדו קודם, הם יקבלו מענק של חודש נוסף, מענק של 4,000 שקלים בערך לכל עובד, והדבר הזה עובר לביצוע מיידי כדי לצרף אותם גם לכלל ההחלטה שקיבלנו על הארכת החל"ת. הדבר השני שגם כן יש לו משמעות רבה לגבי הציבורים המוחלשים ביותר, מי שזכאי למס הכנסה שלילי זה מעל 300,000 איש בשנה, אנחנו לא נמתין לתת לו 4 מענקים שהיו אמורים להתחיל מחודש הבא ולהימשך עד חודש פברואר בשנה הבאה. אנחנו עכשיו באופן מיידי
בחודש הבא ניתן לו את כל המענקים במשותף, סכום של כ-8,000 שקלים לאדם באופן משתנה, זה בהיקף של כ-400 מיליון שקלים הוצאה, יקבלו עכשיו את המענק ביחד כדי להקל עליהם לעבור את התקופה שאנחנו מדברים עליה כרגע, עד שכל המשק יחזור למקום שהוא היה בו מתוך המגמה שאנחנו רואים כרגע. ואני לסיום, אני רוצה לפנות למעסיקים ולבקש מכם, דיבר ראש הממשלה על ערבות הדדית, בואו תשלבו איתנו ידיים, לא בלחיצה פיזית, כן? תשלבו איתנו ידיים, בואו תחזירו את העובדים לעבודה, תחזירו אותם לעבודה כמו שהתחלתם לעשות, כי כל עובד שאתם מחזירים לעבודה זה פחות מובטל, פחות משפחה שצריכה לצאת את מובטלות המפרנס או המפרנסת או שניהם, אבל כל אדם שחוזר לעבודה הוא גם קניין ורוכש של העסק של השכן שלכם ושל העסקים בכלל המשק. וביחד בתהליך הזה של התנעת המשק, חזרה לעבודה, הקפדה על הכללים כמובן שהם התנאי הראשון, ועל זה בטח ירחיב גם שר הבריאות בנוסף לראש הממשלה, אנחנו יכולים להביא את המשק הישראלי עם התנעת המשק ושחרורו ועם השמירה ביחד, להביא אותו למה שישראל תמיד הייתה ובוודאות תהיה. מדינה משגשגת, מדינה שרמת החיים עולה בה, מדינה של קדמה, ואנחנו יכולים ביחד לעשות את זה. ואני רוצה באמת לאחל לכולנו, לכל בראשות ראש הממשלה וכל השרים ואותם ארגונים שנפגשתי איתם וקיבלתי הרבה עצות טובות שאנחנו משלבים אותם גם בהחלטות, ביחד להצליח ולעשות את זה. תודה רבה. שר הבריאות, בבקשה. ערב טוב. לא רק שלא הפרעה, צריך להקפיד על ההנחיות של משרד הבריאות. ערב טוב. אנחנו בעלייה מתמדת בתחלואה, כפי ששמענו מראש הממשלה זה עתה, מספרים מאוד מדהיגים. עברנו אתמול 230 חולים ביום. הדבר הקל ביותר ואולי גם מה שמצופה משר הבריאות במצב הזה זה להוביל מדיניות של סגירות. אבל אני מדגיש, זאת לא דרכי וזאת לא דעתי. כשאני מגבש מדיניות אני תמיד מסתכל על ההשלכות הרחבות של ההחלטה, לא רק על חלקת האלוקים הקטנה שלי. אני בעד לפתוח. דרך אגב, הייתה תמימות דעים, אדוני ראש הממשלה, בדיונים האחרונים, שהמשק צריך להישאר עד כמה שיותר פתוח. גם אנחנו שמחים בשמחת זוגות רבים שבשבוע הבא סוף סוף יבואו בברית הנישואים, לאחר ההחלטה שלנו להשאיר את אולמות האירועים פתוחים עם המגבלות ועם המתווה שזה עתה עבר לאישור הממשלה. אבל לא ניתן לעשות זאת בלי שני דברים. קטיעת שרשרת ההדבקה באמצעות כמה שיותר בדיקות ותוצאות מהירות ומשמעת של הציבור. הנושא הראשון הוא באחריותי, באחריות משרד הבריאות. אני מודע לביקורת שבהרבה פעמים מוצדקת. החל מן השבוע שעבר הגדלנו משמעותית את מספר הבדיקות, היינו באזור 3,000-4,000 בדיקות ליום והגענו בימים האחרונים ל-16,000 בדיקות. הדבר יצר פקק במעבדות ואנחנו מטפלים בכך. התחלנו להפעיל את מעבדת MyHeritage ויחד עם שר האוצר אנחנו נתגבר גם על המחסור בכוח אדם במעבדות. היעד שהצבתי להגיע
ל-30,000 בדיקות, והחשיבות האדירה היא בקיצור משמעותי של זמן מתן תוצאות הבדיקה. בלי כך לא נוכל לקטוע את שרשרת ההדבקה. העניין השני תלוי בציבור. על כל אחת וכל אחד לעמוד בשלושה דברים פשוטים, כפי שכבר שמעתם: עטיית מסכה, ריחוק של 2 מטר והיגיינה. אמרת ראש הממשלה שאף אחד לא רוצה לנג'ז, אני לא פוחד לנג'ז. עד שכולם יפנימו שקיימת התרופפות בנושא הזה, ובלי משמעת של הציבור לא נוכל לבצע פתיחות חדשות ולהמשיך עם משק פתוח. על מנת שזה יקרה, אין מנוס מהגברת האכיפה וגם הגברת ההסברה. כבר לפני כמה ימים ביקשתי להגביר את האכיפה, פניתי גם לשר לביטחון הפנים, ואני שמח לומר שיש נכונות אצל כל השרים הרלוונטיים לעשות מה שנדרש. האכיפה והענישה צריכה להיות כלפי כולם. לאיש אין פטור מן ההנחיות, לא לידוענים ולא לאלפיון העליון, לאיש. הנגיף לא מבחין בין סלב לאדם מן הרחוב. לצערי יש גם נוסעים בתחבורה הציבורית וגם מבקרים בסופרים וגם בקניונים שלא מקפידים על עטיית המסכה. גם שם חייבים להגביר את האכיפה, חייבים לבצע אכיפה קפדנית. מי שלא עוטה מסכה או שומר על ריחוק, הוא לא מסכן רק את עצמו, הוא מסכן את כולנו, ואסור לגלות סלחנות לכך. במישור של ההסברה, ממש בדקות אלה עולה קמפיין חדש שפתחנו יחד עם דוברות משרדך, אדוני ראש הממשלה, והקמפיין הזה הוא אולי פחות סימפטי מן הדברים שעשינו עד היום. הקמפיין ממחיש מה קורה כשלא מקפידים על ההנחיות. גם צעיר בן 22 וגם אישה בת 50, שניהם לא, ללא מחלות רקע, יכולים להגיע, כפי שהם מעידים, למצבים מאוד קשים כתוצאה מן הנגיף. נוהגים באחריות, שומרים על הכללים. תודה רבה לשר הבריאות. אנחנו ניקח עכשיו שאלות לראש הממשלה, אנחנו נעשה את זה באופן מסודר. עמליה דואק, בבקשה. אדוני, אתה מפציר בציבור להקשיב להנחיות, מדבר שר בריאות על כך שאין איפה ואיפה, אבל רק ביממה האחרונה נחשף אצלנו שבכיר במשרד הבריאות נתן פטור למיליארדר מחובת הבידוד. פעם אחר פעם נבחרי הציבור, גם אתה אדוני, עברתם על ההנחיות. למה שהציבור יציית? אני חושב שהציבור מבין שגם אם הייתה התרופפות כזו או אחרת, ואצל כולם יש, אני לא אמרתי אחרת, אנחנו צריכים להדק את המשמעת העצמית. קודם כל המשמעת העצמית. אני יכול להגיד לך שאני מקפיד מאוד בישיבות, במפגשים. אני צריך לנהל מדינה, נפגש עם אנשים, והצוות שלי והשרים יודעים. אני פשוט מרחיק אותם, אומר להם, עכשיו אנחנו יוצאים למרחב ציבורי, תלבשו מסכות, אין דרך אחרת לעשות את זה. גם אם יש תקלות פה ושם, לא צריך להשתמש בהן כסיבה לא לקיים. ואני יודע שהמקרה האחרון שאת התייחסת אליו נבדק עכשיו אצל על ידי שר הבריאות. אני בטוח שכשתסתיים הבדיקה הוא גם ימסור את המסקנות שלו. כן. ספי עובדיה, סליחה, יש שאלה לכל כתב. ספי עובדיה, אני חושב שכדאי לתת לשר הבריאות לבחון את המקרה ולהגיש את הממצאים שלו. אדוני, ברשותך, בנושא אחר שאיננו קשור לקורונה, במשך שנים הקפדת בדרך כלל לדבר באופן ממלכתי, ואתמול מטעמך יוצאת קריאה לעצור עיתונאי בעקבות תחקיר עיתונאי שהוא ביצע. במסגרת דברים שאתה אמרת בין היתר על טורקיה, ציינת כאחד הסממנים של אותה מדינה בלתי דמוקרטית, כי זו מדינה
שעוצרת עיתונאים. כידוע לך גם במקרה של ראש ממשלה אחר, בעניינים מתוקשרים, נעשים תחקירים עיתונאים על אישי ציבור. האם אדוני ירצה לנצל את הבמה הזו כדי לחזור במקריאה הזו ולומר שעיתונאים בישראל לא צריכים לעצר, בלא משפט אגב, נאמר מיד, בשל עבודתם? אני יכול להגיד לך ספי שאני לא חסיד של הכנסת עיתונאים לכלא, כן? זה אבסורד. גם אם הדברים נאמרו, זה היה ניסוח מאוד לא מוצלח של דוברות, וזה קורה מעת לעת. אני אגיד לך מה עוד לא מוצלח ומה אסור שיהיה. חופש הדיבור חופשי, חופש הביקורת חופשי. מי כמוני סופג על בשרי את הדבר הזה במשך עשרות שנים, ואני לא רוצה פחות חופש לעיתונות, אני רוצה יותר חופש, יותר גיוון, יותר תחרות, הלוואי שהיה במדינת ישראל, וחסר, יש בה ריכוזיות עצומה, גם באמצעי התקשורת וגם בשוק הדעות. אז אני בעד גיוון, השמעת דעות, השמעת ביקורת, ואין מי שאמרתי שספג יותר ביקורת וסופג יותר ביקורת ממני. אז אתה חוזר בעצמך, אתה אומר זה הייתה התנסות מוצלחת. אמרתי, זה היה ניסוח מאוד לא מוצלח, ואני אגיד לך מה לא יכול להיות שיהיה. לא יכול להיות שעיתונאים ישבשו מהלכי משפט. לא יכול להיות שעיתונאים ידיחו עדים במשפט. לא יכול להיות דבר כזה. אלה דברים שחייבים להיבדק ולחקר. אף אחד לא נמצא מעל החוק, גם לא העיתונאים. כולם כפופים לחוק. כולם, בלי יוצא מן הכלל. כן. הרה שפירה. אדוני ראש הממשלה, אם יש התקדמות בפיתוח האפליקציה האזרחית שנועדה להחליף את תיקוני השב"כ, אם יהיה בזה צורך, ואם לא, האם אתם שוקלים לחוקק מחדש את החוק? אנחנו מקדמים את שני הדברים במקביל. מה שאנחנו מנסים לעשות זה לפתח את האפליקציה הזאת שקיימת בגרסה כזו או אחרת במדינות אחרות, היא וולונטרית, אנשים נכנסים לזה, אבל אתה צריך כנראה מסה מאוד גדולה של האוכלוסייה כדי שהיא תהיה אפקטיבית, ובמקביל אנחנו נשמעים כמובן להוראות החוק, ואנחנו צריכים לחוקק את האפשרות של להשתמש במכשיר שהשתמשנו בו קודם. אנחנו משתדלים לא לעשות את זה, אבל אנחנו מתקדמים בשני הצעדים במקביל. אני חושב שמוקדם מדי לומר אם האפליקציה תצליח, במידה שאזרחי ישראל יצטרפו עליה היא תצליח, במידה שלא יצטרפו היא לא תצליח. איתמר אייכנר. עד מתי תימשך חובת הבידוד הביתי לאנשים שחוזרים מחול, והאם יש סיכוי לראות תיירות כבר בקיץ הזה לדעתך? היא תימשך ככל שדרוש, אבל כרגע אני לא איש בשורות בנושא התעופה. אני יכול להגיד לך שכמעט בכל השטחים במשק, כמעט בכולם, אנחנו נגיע לפתיחה, כמובן עם המגבלות, למשל במסעדות, מוכרחים להקפיד על הכללים. הייתי במסעדה סוף סוף, אחרי חודשים. ושם אותי באיזה פינה, זה היה בסדר, מרחק. פתחתי את הדלת, כי זה היה בחדר נפרד, כדי לראות מה קורה ביתר המסעדה, נראה בסדר גמור. אבל אתה יודע, אני לא נכנס בדלת הקדמית, אני נכנס דרך המלפפונים, דרך המטבח. ושם ראיתי דבר קצת שונה. ההקפדה חייבת להיות הקפדה. זה המסר שלנו היום. אם לא תהיה הקפדה, תהיה הדבקה. אין מה לעשות. ולכן אנחנו רוצים להמשיך להפעיל גם את העסקים, גם את הפנאי, גם את הבידור. אני מעריך שאנחנו נוכל לעשות את זה בשיתוף פעולה של האזרחים. יש דבר אחד שאני יכול להגיד לכם. יגיע הנה ראש ממשלת יוון, אני בטוח שהוא בא, גם משום שהוא ידיד גדול של ישראל. זו היציאה הראשונה שלו, אני חושב, מאירופה בתקופת הקורונה. אבל אנחנו חוששים מיבוא של הנגיף, ואני רוצה להגיד לכם, ולא נעים לי להגיד את זה, אבל אני חייב להגיד לכם את האמת. אנחנו עד לפני כמה ימים היינו עם המדינות המצליחות, ואנחנו דורגנו, אתם יודעים, יש דירוג שמדרגים מדינות מבחינת הבטיחות, מבחינת האפשרות לקלוט את התיירים שלהם. אחת המדינות הודיעה לנו ביממה האחרונה שהיא מורידה לנו את הדירוג, כי הם מסתכלים, קפריסין, נכון? כי הם מסתכלים על העקומה והם רואים את זה. לכן היכולת שלנו להבטיח שתיירים ישראלים יוכלו לנסוע לחו"ל ושתיירים מחו"ל יוכלו להגיע לישראל, היכולת הזאת תלויה כמובן מה שקורה במדינות אחרות, אבל היכולת שלנו לצאת לחו"ל
תלויה במה שקורה אצלנו. עוד סיבה לשמירה על הכללים. ממי. ראש הממשלה, האם העת הזו מתאימה לצד של החלת הריבונות? דיברת על ה-1 ביולי, האם זה יקרה, באיזה היקף זה יקרה, איפה הדברים עומדים? אנחנו מקיימים דיונים. מקיים דיונים עם הממשל האמריקני, ואני מקיים דיונים גם עם הממשל הישראלי, עם שותפינו. ואני מנסה להגיע לתוצאה האופטימלית. ככל שאני אדבר על כך פחות ברגע זה, כך הסיכויים שנשיג את התוצאה הטובה ביותר גדלים. ואני רוצה לממש את האפשרות להגיע לתוצאה הטובה ביותר למדינת ישראל בהחלת ריבונות על שטחי מולדת. זו תפנית גדולה מאוד, תפנית היסטורית, שבעצם לא הייתה כאן כמעט, לבד מקרה אחד, מאז 1948, מאז יסוד המדינה, שאנחנו החלנו ריבונות על השטחים מעבר לקווי 67. פעם אחת זה קרה, פעמיים, כמה ימים אחרי מלחמת ששת הימים, בהכרה על ריבונותנו בירושלים, ופעם אחת ב-1981, בהכרזתו של מנחם בגין, זיכרונו לברכה, על רמת הגולן, כפי שהוא אמר, זמן קצר לפני ההחלטה אם הוא יפנה את סיני, והקהילה הבינלאומית הייתה יותר קשובה לשאלה הזאת. כן. אבל מאז זה לא קרה אף פעם. אני חושב שהגיע הזמן שזה יקרה. מה היה מוואלה? אדוני ראש הממשלה, אתם מדברים באמת על עלייה תלולה, ואתם אומרים שיכול להיות יחזרו ההגבלות. מה בעצם הנקודה? יכול להיות, סליחה? שיחזרו ההגבלות, אם נכון. תימשך, מה בעצם מבחינתכם הנקודה שבה אתם מחזירים את ההגבלות? ומה עושים בנושא של בתי אבות? אנחנו יודעים שבסוף הם הכי בסיכון, וכן שמענו פה ושם על איזה שהן התפרצויות שחזרו. טוב, הנקודה שבה אנחנו קבענו שלושה קריטריונים, שניים מהם לצערי כבר מתקיימים, השלישי לשמחתי עדיין לא מתקיים. אנחנו בוחנים את זה מדי יום, מדי יום. זה גם שיקול דעת, זה לא רק מתמטי, אבל אתה יודע, שאתה רואה, את יודעת שרואים התפרצות ועלייה תלולה, לכאורה זה יכול להסתובב, אבל אנחנו לא רואים, אם אנחנו לא נראה שינוי בהתנהגות של הציבור, אז זה לא יסתובב, זה ימשיך לעלות, ואז לא תהיה ברירה, אלא לפעול במקומות שלא רצינו לפעול, בעסקים בוודאי לא רצינו, בלימודים, הרי הבא תליה, אז אנחנו משתדלים לא לפעול בדברים הללו, אבל אנחנו עוקבים על זה מדי יום, ואני כרגע נתתי התראה גדולה מאוד, יחד עם חבריי השרים, נתנו באמת סיבה לאופטימיות, כי ראינו שהכלכלה מתאוששת, אבל סיבה לדאגה, כי באי הקפדה על הכללים, אנחנו נאלץ באמת להכניס את ההגבלות הללו. שאלת עוד שאלה בסוף. עוד? על בתי אבות. תראי, אנחנו הקמנו מנהלת מיוחדת לטיפול בבתי אבות עם פרופסור מימון. פרופסור מימון, שלקח תוכנית שהכין פרופסור אחר ויישם אותה ומיישם אותה. אנחנו מקצים לכך משאבים מיוחדים, כולל בדיקות, הייתי אומר הבדיקות, מה-16,000 בדיקות שאנחנו עושים ביום, יש תמיד מנה ראשונה לבתי אבות. בסך הכל, אני נזהר, בסך הכל אנחנו לא ראינו גידול בהתפרצות שם, רואים, מעת לעת, אבל אני שמח להגיד שלפחות לרגע זה אנחנו לא רואים שם עלייה, ואנחנו שומרים על זה מכל משמר. אבל אם נצטרך להוסיף משאבים ונצטרך לנקוט צעדים נוספים, נעשה את זה, כי זה ברור שזה המקום המסוכן ביותר במדינה, המסוכן ביותר. יובל מגלי צהל, האם אתם מתכוונים להעביר עכשיו תקציב לתקופה קצרה כדי להתמודד בעצם עם המשבר ולהתאים את התקציב אליו, או שתיכנו בעצם לשיקולים פוליטיים ותעבירו תקציב ארוך טווח שאולי לא יתאים למשבר הנוכחי? שר האוצר ואני דיברנו על זה לפני 13 שעה, ואנחנו נשוב לדון בזה, כבר דנו בזה עם שותפינו לממשלת האחדות, ודנו בזה עם הדרגים המקצועיים, גם במשרד האוצר וגם בבנק ישראל. נורמלית היינו הולכים, ויכול להיות שגם נעשה את זה, עוד לא החלטנו, נורמלית היינו הולכים לתקציב של 1.5 שנה, משום שאתה רוצה לעבור את זה פעם אחת,
ולהתקדם הלאה. מה שאומרים לנו אנשי האוצר וגם אומרים לנו אנשי בנק ישראל, נגיד בנק ישראל, אומר אתה לא יודע במצב הזה של חוסר ידיעה, וראיתם דוגמה מובהקת לתנודתיות הזאת, אתה לא יודע איפה אתה תהיה. אתה לא יודע אם תהיה לך צמיחה, ומי יודע אפילו יהיה לך עודפים, או שאתה תהיה שוב בצרכים כלכליים מאוד קשים שמחייבים אותך לקחת עוד כסף. הרי כאן הקצינו כמעט 100 מיליארד שקל לטובת הכלכלה. האם תהיה בבור או שאתה תתחיל לטפס למעלה במדרון לקראת הפסגה? אנחנו לא יודעים את זה. התשובה היא שאנחנו לא יודעים. ולכן כאן ההתלבטות. אפשרות אחת זה באמת להעביר תקציב שסוגר לנו את הפער עד סוף השנה. אגב, עשינו את זה. אני כבר העברתי איזה 15 תקציבים, אז היו מקרים שעשינו את האחד והיו מקרים שעשינו את השני. להעביר תקציב מהיר, קרי בספטמבר, כנראה עם חוק הסדרים יחסית רזה, ואחר כך כעבור כמה חודשים להעביר את התקציב השני לטובת 2021. אתה יודע מה, אם תהיה התייצבות 2021 ו-2022, אבל עם חוק הסדרים יותר חזק. ואני אגיד לך גם למה אני מדבר על חוק ההסדרים. משום שהצמיחה באה מהרפורמות, מהגדלת התחרותיות במשק, מהקטנת הבירוקרטיה והרגולציה שהיא מאוד מאוד כבדה במדינת ישראל. ואת זה אתה צריך לעשות בחוק הסדרים, חוק הסדרים חזק ורובוסטי. אני אנסה עוד פעם להסביר את מה שאמרתי, כי אף אחד לא מבין את זה. זה נשמע כמו זה. יש לכם משק בית, אוקיי? יש לכם חשבון בנק. 99.9% מהדיונים בכלכלת ישראל דנים על מצב חשבון הבנק. האם הוא מאוזן? האם הוא בגרעון? האם יש בו עודף? זה חשוב מאוד. אתה חייב להאזן את חשבון הבנק שלך, כי אחרת אתה תפשוט את הרגל, זה ברור. אבל גם אם יהיה לך חשבון בנק מאוזן, זה לא יעשה אותך עשיר. זה פשוט ימנע ממך להיות עני מרוד, להיות פושט רגל. כדי להיות עשיר, כדי להעשיר את מדינת ישראל, אתה חייב להיות תחרותי, אתה חייב לייצר תחרותיות. תחרותיות באה לא מהתקציב, התחרותיות באה מחוק ההסדרים שמייצר עוד ועוד תחרותיות במשק. אוקיי? ולכן אנחנו, על מנת לצאת מהמשבר הזה, כמו המשבר הגדול שהובלתי את היציאה ממנו בשנת 2002, סוף 2000, תחילת 2003, אתם זוכרים את זה. הדרך הייתה לא לאזן רק את התקציב, זה לא עושה כלום, זה עושה. זה מונע משהו, זה לא עושה משהו. אוקיי? אתה כדי לטפס להר, לא רק לצאת מהבור, לטפס להר, אתה מוכרח לעשות רפורמות שמגדילות את התחרותיות ואת הפריון במשק, ויש לנו, ברוך השם, עוד לאן ללכת. זו בעצם הזדמנות הצמיחה שלנו. לכן אני אומר, יש שתי אפשרויות. להאמר על הכל, לשים את הכל בחוק אחד, ולקוות שיצא בסדר, או להעביר חוק מהיר עם חוק הסדרים רזה, לקחת כמה חודשים, לראות לאן המשק הולך, ובכל מקרה, בכל מקרה, להעביר חוק הסדרים מאוד מאוד עשיר, עם רפורמות תיתן לנו צמיחה ותחזיר לנו את מקומות העבודה, כי זה מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים צמיחה ומקומות עבודה. זה היעד שאנחנו משעננים כבר בשינה, ישראל. מקומות עבודה, מקומות עבודה, מקומות עבודה. מוקדם מדי להגיד, דרך אגב, אם הנתונים של גוגל הם מדויקים, אני רוצה שתדעו את זה, אבל הם נותנים לנו תקווה. כן, בבקשה. ראש הממשלה, עוד שאלות או תודה? תודה רבה. תודה לכם. תודה רבה. תודה. שאלות השרים אתם מעוניינים? תודה רבה.